שלום לכם צופים יקרים. במגילת אסתר, אחרי שכבר נגזרה הגזרה ליהודים להשמיד, להרוג ולאבד, אסתר המלכה עושה השתדלויות רבות להגיע אל המלך ולבקש ממנו שירחם על עמה ומולדתה. בשעה שהיא כבר נמצאת במשתה היין, המלך לפניה, הוא שואל אותה, מה שאלתך ומה בקשתך את חצי המלכות ותעש? ואז היא מספרת לו שנגזר עליה ועל עמה להשמיד, להרוג ולאבד. שואל אותה המלך אחשוורוש, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? מי זה? מי גזר את הגזרה הזאת? ואסתר מצביעה למלך אחשוורוש ואומרת לו, איש צר ואויב המן הרע הזה. חז"ל מגלים לנו שאסתר בהתחלה הצביעה לאחשוורוש, ובא מלאך והזיז לה את היד להמן הרשע. אסתר רצתה להצביע לאחשוורוש ולומר לו, אתה שותף לגזרה, אתה גזרת עלינו גזרת שמד. אני לא מבין. אסתר המלכה, גורלם של כל בני ישראל מונח על כתפייך. את מול המלך, הוא רוצה לעזור, ואת מפנה אליו אצבע מאשימה. מה, את רוצה להתאבד עם כל עם ישראל ביחד? כדי להבין את השאלה הזאת, אני צריך לספר לכם סיפור קצר. סיפר לי אחד מרבותיי בישיבה, שכשהבת שלו הייתה קטנה בגן לפני כ-50 שנה, לימדו אותה שהוצאות שבת חוזרים. מה שאדם מבזבז על שבת, מקבל חזרה מהקדוש ברוך הוא. היא חזרה מהגן בשבת של חנוכה, וקיבלה דמי כיס מהגננת. בדרך, היא נכנסה לחנות המקולת וקנתה ממתקים לשבת. מסיבה פשוטה, הוצאות שבת חוזרים. אני אשלם 10 שקל לחנות, ואקבל אותם חזרה. בכניסת השבת, כשהרב שלי רצה לצאת מביתו לבית הכנסת, הוא מרגיש רשרוש בכיס. הוא מכניס את היד אל הכיס והוא רואה כסף במכנסיים של שבת. הוא נזכר שהוא היה בחתונה באותו שבוע, הוא קרא לבת שלו ואמר לה, ביתי, בואי, הכסף הזה בשבילך. מניח לה את המטבעות ביד ובא לצאת מביתו. הילדה סופרת את המטבעות ואומרת לו, אבא, חסר שקל. מסתכל. חסר שקל? הבת שלי אומרת חסר שקל? ואז היא מחייכת ואומרת לו, אבא, הקדוש ברוך הוא עכשיו מחזיר לי הוצאות שבת, וחסר שקל. מספר לי הרב שהוא הכניס את היד אל הכיס, והוציא שקל אחד בודד שנותר לו בכיס. הוא נתן לי את השקל ויצא לתפילת השבת. מה ראתה אותה ילדה כשהיא פנתה לאביה ואמרה לו, אבא, חסר שקל? הרי היא לא ילדה חוצפנית, היא ילדה מחונכת. היא פשוט ראתה דבר מאוד ברור. לא אבא נותן לי עכשיו כסף, אבא שבשמיים מחזיר לי הוצאות שבת. היא לא ראתה את אבא שלה, היא ראתה את הקדוש ברוך הוא דרך אבא שלה. זה מה שראתה אסתר, כך אומר הגאון מווילנה. היא לא ראה את המלך אחשוורוש, היא רואה את הקדוש ברוך הוא. היא אומרת לו, ריבונו של עולם, תושיע אותי. כשאחשוורוש בא ואומר לה, מי הוא זה ואיזה הוא, היא לרגע שכחה שאחשוורוש מדבר איתה. והיא הצביעה עליו, היא אמרה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זה הוא, זה אחשוורוש. מיד בא מלאך והסיט לה את היד לאמן. אבל הדבקות שלה הייתה דבקות בקדוש ברוך הוא. היא ראתה רק את הישועה שבאה מהשם יתברך. תודה רבה.